בבא מציע, האם מותר לחנות למכור כלי לא טבול או אסור בגלל לפני עיוור, כי אדם משתמש בכלי בלי לטבול? רואים? הוא לא יודע. אם אתה נותן משלוח מנות עם כלי לא טבול, טוב, נו, תטביל שני כלים, לא קרה כלום. אבל בחנות הוא לא יכול להטביל כל הכלים, גם על פי החוק, זה מה, התעסקת עם הכלי. כמובן, זה קשור לסוגיה דפי המוזמת. האם מותר למסור בהמה לרועה? מה הבעיה? רועה זה אדם נחמד. לא. הרועים הם חשודים על גזל. לא אברהם אבינו, כמובן, לא משה רבינו, שהלך לראות במדבר, איפה שיש אנשים. אבל הרועה, הוא מעמיד את הבהמות על שדות חבריו, והוא חשוד על גזל, ואז אתה מכשיל אותו בזה. אז למה מותר? הגמרא שואלת, למה מותר למסור בהמות לרועה? הרי כולם מוסרים בהמות לרועה. תשובה, אומרת הגמרא, זה אין אדם חוטא ולא לא. הרועה הוא מוכן לגנוב, הגנב מוכן לגנוב לכיס שלו. הוא לא מוכן לגנוב בשביל מישהו אחר, שיגנוב לבד. מה, אני גנב של שבת? אני גוי של גנב? גנב של גוי? שיגנוב לבד. שואלת הגמרא, אבל גם הרועה, אז ימותה, מה יהיה? אם זה רואה, שרואה גם בהמות שלו. ואת הבהמות שלו הוא כן רואה על שדות אחרים, ובאותה הזדמנות הוא יראה גם את הבהמות שלי על שדות אחרים. אז אסור. אז הרי אומר שמותר למצוא רואה שרואה רק שלי, אבל רואה שרואה גם בהמותיו, לא. אז הרי אומר לי את זה. כי סתם רואה, יש לו גם בהמות שלו. זה קושיה על הגמרא. מתרץ הריטב"א, הרי ממילא הוא עובר לפני. אני לא מרשים אותו לראות בשדות אחרים. הרי ממילא הוא רואה בשדות אחרים. עד כאן הריטב"א. עכשיו קושיית האחרונים על הריטב"א. קודם הייתה קושיה של הגמרא על הגמרא, כך קושיה על הריטב"א על הגמרא, קושיה על האחרונים על הריטב"א. זאת אומרת, לא יוצאים בזול. אומרים על האחרונים על הריטב"א, אבל כשעוברים על כל גרגיר וגרגיר, גם מי שגונב מזון שתי בהמות, ואני גורם לו לגנוב מזון ארבע בהמות, אני עובר לפני עיוור. אני עובר, עובר על עבירה נוספת. זה לא, כך קוראים לזה, בפלאפון. חבילה, חבילה. אתה משלם 20 שקל, אתה יכול לטלפן כמה שאתה רוצה. אתה עובר על גזל, עבירה, אתה יכול לגזול כמה שאתה רוצה באותה הזדמנות. זה לא ככה. הוא עובר על כל פירור ופירור. אז איך הריטב"א אומר שמותר למסור לרועה שממנה רואה את שלו? תראה, הרב שלמה זלמן נויר בא במנחת שלמה
א' למדה על ידי קושיה. אין בכלל לפני עיוור ברואה. למה? כי הוא לא נותן לו חפצה דאיסורה. לפני עיוור זה לתת לאדם חפץ של איסור, כגון כוס יין לנזיר. הכוס, הכוס עצמו הוא אסור. אחרת, למה אתה שואל אם מותר למכור סיר לא טבול? בסיר טבול מותר? היו יבשל עם הסיר. יותר חמור לבשל עם הסיר מאשר לאכול בסיר לא טבול. למה על זה אתה לא שואל? אלא שהסיר הוא לא חפצה דאיסורה. הסיר הוא בסדר גמור. אלא אסור לך להשתמש בסיר בצורה אסורה. הכלי לא טבול. ומה מפישו ומחטאתו? אלא אתה, אם אתה רוצה להשתמש בו כך וכך, אתה צריך אותו דבר. הבהמה היא לא חפצה דאיסורה. מה אתה רוצה מן הבהמה? הבהמה היא בסדר גמור. אלא אסור לך להשתמש בבהמה לדבר אסור. אז אם ככה, כל הסוגיה נופלת. מה, מה, מה השאלה לרואה? אלא הוא מחדש חידוש. חדש, חדיש ומחודש. ואומר, אתה גורם להפוך את הרואה לחזקת גזלן. שעד עכשיו הוא לא היה בחזקת גזלן, הוא היה חשוד, ואתה גורם לו להפוך לחזקת גזלן. מה בחזקת גזלן? כן, כי אולי זה הפעם הראשונה שנותנים לו לראות בהמות. רגע, אז מה, מה הלך הגמרא? אסור למסור בהמות לא רואה, מותר למסור בהמות לא רואה. למה? הרי אותו הופך אותו לחזקת גזלן. תשובה, אומרת הגמרא, אין אדם חוטא ולא לא, אבל אם יש לו בהמות משלו, אז הוא כבר בחזקת גזלן. זה בחזקת גזלן. אני לא הופך אותו לגזלן. עד כאן ניתוח הסוגיה על ידי הגרשזה, ומכאן לענייננו. לימוד גדול. לפני עיוור זה בחפצה דאיסור. לכן מותר לתת, מותר למכור סיר, מותר למכור עיפרון, מותר למכור אוטו, כי זה לא דבר שמשתמשים בו רק לאיסור. מותר לתת שיעורי בית. מורה בכיתה חילונית, אולי יעשה בשבת, אולי, אולי כן, אולי לא. שיעורי בית הם לא חפצה דאיסורה, כי זה מה שכתוב שם בגמרא. כוס יין לנזיר. כן? מה? לא, לא. אז זה נראה עוד מעט. עכשיו השאלה היא, האם הכלי הוא חפצה דאיסורה? כי הרי כלי, זה לא בשביל לשים בפנים פרחים, או לשמור בפנים מקלות כביסה. ברור שזה כדי לשים אוכל. אז הכלי אסור לשים אוכל, אז הוא חפצה דאיסורה. איזו החקיר. הכלי הוא אסור, או האם אתה חייב להטביל את הכלי? אם אני אומר הכלי אסור, אז זה חפצה דאיסורה. אם אני אומר אתה חייב להטביל את הכלי, זה על הגברא. נו, מה יהיה הדין? כתוב בספר, שכחתי שמו, תביעת כלים לרב צבי כהן, בשם הרב שם הזה, מה ירבה? הוא לא יודע להכריע.
האם יש מצווה לטביל את הכלי? או שהכלי אסור בלי טבילה? מה נפקא מינה? מה שאמרנו עכשיו. מסקנה, אסור, אבל מותר בצירופים. הוא לא מזכיר שם מה הם הצירופים, אבל אנחנו יודעים מה הצירופים. בגמרא גיטין כתוב בראשונים שדרך מקח וממכר אין לפני עיוור. נותן כוס לנזיר, לא מוכר כוס לנזיר. ויש אומרים שאם זה לא מיידי, אין לפני עיוור. בח, סימן כף קוף סמר ג' או קוף סמר וב, שאסור לתת לאכול למי שלא מברך. ברכה ראשונה, שואל הבח למה ברכה ראשונה? למה לא ברכת המזון? ברכה ראשונה נדרבנן, ברכת המזון זה דורייתא. כי ברכה ראשונה זה מיידי, ברכת המזון זה אחר כך. וגם אחד נותנים לו את הכלי, זה לא שנותן את הכלי, ובאמצע החנות הוא מתחיל לבשל. זה אחר כך. ויש גם לתלות, אולי כן יטביל את הכלי, אבל הוא בלי כיפה. הוא בלי כיפה, וזה אנשים בלי כיפה, והם דתיים. ויש אנשים, טוב, לא, הוא דתי. יכול, אתמול מטלפן אליי, אשתי נעברה נדר, לשמור שבת. אם זה יצליח, לשמור שבת. והיא רוצה לחזור בה. היא יכולה. אמרתי, היא נדרה לשמור כל השבתות של כל החיים, או השבת הבאה? לא, רק השבת הבאה היא נדרה. לא, היא הבטיחה לשם לשמור שבת עם, ולא אמרה בלי נדר. טוב, זה עדיין, מעניין. שבת לא שומרים. נדרים, כן. זה גם מוזכר, כן. יש פחד הנדרים עליהם. אז יש אנשים, אולי כן יטבילו את הכלי. איך אתה יודע שלא? אז יש הרבה צירופים. אבל כשלעצמו, זה מזכיר לי עוד משהו. האם מותר לגור בבית בלי מזוזה? לא. אבל אני הגעתי, שתי דקות לפני שבת, ואין מזוזה. ומה אני עושה? חקיר. האם בית בלי מזוזה הוא אסור? או אסור לך לישון בבית בלי מזוזה? או אתה חייב לשים מזוזה? מה נפקא מינה? אם אסור להיות בית מזוזה, אסור להיות? אז איפה אני ישן? בחוץ. לא עושים עבירה. גם אם יש איסור, לא נדבר פיקוח נפש. אבל אם יש מצווה, אם אני לא יכול לקיים מצווה, אני לא יכול, אני אנוס. אני לא יכול להניח תפילין במדבר כי אין לי תפילין. אני אנוס. אני לא יכול למול, דנו הפוסקים, את התינוק בשבת. למה? כי המוהל אומר, אני צריך לבוא בשבת, נסיעה כל השבת, $4,000. וביום ראשון, 200 שקל. יש פה סכמו, אני אנוס. אין $4,000. זה סכום עתק. זה דוחה ביום ראשון. אדם אנוס, לא יכול לקיים מצווה. אבל עבירה, כתוב בשולחן ערוך, אפילו לגבי ארבע מינים. הידור מצווה, כמה להוסיף, כן, לא, אין לו כסף. אבל עבירה לא עושים. אפילו יפסיד כל כספו. עבירה. אחד כתב מאמר בעיתון עם לשון הרע. הוא לא ידע שלשון הרע. סמורה זה לשון הרע, מוציא שם רע. אמר לעורך, תוציא. מה תוציא? מודפס. אני קונה כל המהדורה. כמה זה עולה? 100,000 שקל. אני קונה. ואיפה תיקח 100,000 שקל? אני מוכר את הדירה שלי. כי הרי אסור לאדם לעשות עבירה, אפילו להפסיד כל כספו.
מי דן בזה בספר, בפירוש על חפץ חיים שנקרא עם המילה חיים. איך? לא, לא בהרמי חיים, זה פירוש שלה, שלו, פירוש, אחד מבני דורנו. נתיבות חיים או משהו חיים. אז יש לו פירוש, ובסוף יש לו תשובות הלכתיות. מה הוא עונה בתשובה הזאת? זה מעניין. אבל זה רק מביא דוגמה. אני יפסיד כל כספו. אז אם אני אומר שאסור לישון בבית בלי מזוזה, אסור. לא עבור מיזורי. אם אני אומר, אני חייב לשים מזוזה. טוב, אני לא יכול. אז אני יכול לישון. מה ההלכה? מחלוקת ראשונים. מי אומר את הדבר הזה שזה לא איסור? הגאות אשרי, אם אני לא טועה. זה הגאות אשרי. ציצית. האם אסור ללכת עם בגד ארבע כנפות בלי ציצית? או אני חייב להטיל ציצית. אני לא יכול להטיל. אני במדבר. טוב, אז תוריד. מה תוריד? אני אלך ערום? טוב, אני לא עושה אנוס. אני לא יכול לקיים את המצווה. אבל אם זה איסור, זה כבר סיפור אחר. אז לגבי הכלים, זה ספק. אפשר לצרף את הספק הזה אם יש ספקות אחרים. או למשל, דוגמה. אתה מתארח אצל ההורים שלך, והכלים לא טבולים. למה אתם לא טובלים כלים? הם נקיים. או אצל ההורים של אשתך, או אצל אבא סבא סבתא. זה קשר, הכלים לא טבולים. מותר לאכול. אז יש צירופים. יש אומרים... המצווה להטביל. לא לאסור לך זה. אני לא יכול, ואני לא הולך... רגע, הולך להטביל וזה. שתיים, זה מוטל עליו יש שיטה בראשונים, לא עליי. אני לא חייב להטביל את הכלים שלו, הוא בעל הבית. שתיים. שלוש, כבוד הבריות. כבוד הבריות, דוחה, עשה, דוחה לא תעשה, יכול לא? ארבע, שכחתי. טוב, יש כמובן פתרון. לאכול בכלים מפלסטי ופורצלן, שלא חייבים. פלסטי זה לא צריך. יש מחמירים, אל תחמיר. פורצלן זה מחלוקת, כי זה מצופה זכוכית. אז יש אומרים, זכוכית, חייבים. יש אומרים, לא, הזכוכית בטלה. בימינו אין בעיה. לא מצפים מזכוכית, אלא מפלסטי. אז לא צריך להדביל. אלא אם כן, תקבל בירושה מהסבא של הסבא שלך, קיבל חרסינה של המלך לואי 14, זה משהו אחר. גם אי אפשר להכשיר, אבל זה משהו. אז, תאכל מפלסטי מחרסינה, אז יש ארבע צירופים. כבוד הבריות, זה לא שאלה. אתה זוכר את הצירוף האחרון. אסור לי לאכול בכלי. אז מה עושים? שמים במקום אחר. אני שם במקום אחר, הנה אני לוקח. שמתי במקום אחר, לא? איפה כתוב במקום אחר? הכוס, בסדר, אני שם במקום אחר. טוב, זה לא הולך עם הכף. צריך כף מפלסטי. עם הכף מעץ, מה אתה שם במקום אחר? אתה שם בפנים. אני שם במקום אחר. מה הבעיה? מה הבעיה? אחד קונה בקבוק קוקה קולה בחול. הבקבוק של קוקה קולה הוא של גויים. לא תבלו. אז מה צריך לעשות? לשפוך בכוס. כל התענוג הולך. הפוינטה זה ישר מן ה... אז מה אתה רוצה שנעשה? אשפוך בקוס, את אטביל, אחזיר, ואז אשתה כמו חבר'ה. אלא צריך מרוקן. אני מרוקן.
אני מרוקן. השאלה היא, האם אחר כך מותר לי להשתמש בבקבוק של קוקה קולה בשבילי? סתם, למלא. כמו חבר'ה בישיבה ממלאים בקבוקים שוטים. עכשיו צריך להדביל אותו. לא, אמרו הרבה, שני האחרונים. כי הכלי, קודם, הוא לא היה כלי. כי כלי זה להכניס ולהוציא. ובקבוק קוקה קולה זה לא להכניס, אלא לשתות, כשכל אומרים לשתות, זורקים בצורה אלגנטית אחורה. ככה החבר'ה עושים, כמובן, אם אין אף אחד, שותים, זורקים. עכשיו, כלי זה להכניס ולהוציא. עכשיו, אתה רוצה, ויותר מזה, הבקבוק תפל לקוקה קולה. כי כמה זה עולה בקוקה קולה? 2 שקל, 3 שקל. וכמה זה בקבוק? 25 אגורות. דמי משהו. כלומר, הבקבוק בטל הקוקה קולה. אז הם יודעים כלי בכלל. 2 נימוקים. עכשיו אני עושה אותו כלי. מי עושה אותו כלי? אני היהודי? אני בזה שאני משתמש בו, אני הופך אותו לכלי. ועכשיו הוא לא על הכלי. ולכן כל מיני צנצנות ובקבוקים, תוצרת חוץ לארץ. אני לא צריך להטביל, משתמש. אז אמרנו 4 צירופים, בשביל מי שאוכל אצל הדודים, וזה מזכיר לי פעם, היה מחנה בני עקיבא, קנינו כלים. התאכסנו, וזה אכסניית נוער בחוץ לארץ, של גויים. כלים חדשים, הכל. שאלנו את הגוי שם, איפה יש נהר? תסתכל עלינו, יש נהר? כן. בשביל מה אתה עושה נהר? בשביל הכלים? אמר, אבל יש פה ברז. לא, אנחנו רוצים נהר. חשב אולי כזה טבעונים, מיוחדים, טבע, ירוקים, נהר. בסדר, שם יש נהר, אבל הוא מלוכלך. אין בעיה, כשחוזרים, שוטפים בברז. לא שאל יותר שאלות כל המחנה. זה מה אנשים לא... כן. למה אין לתפל, אבל לא כלי? זה כלי, שהוא תפל לקולה. אם הוא תפל לקולה, אז אין לו דין כלי, הוא תפל. לא. כלי זה דבר שמשתמשים באופן עצמאי להכניס ולהוציא. פה זה סתם, זה... וכשגומרים, זורקים אחורה. אתה אף פעם לא שתית קוקה קולה וזרקת אחורה. פחות פחית פעם בזוכר. אפשר אולי להוסיף מאז שצריך את העניין של הפיקדון. פיקדון. אז בכלל לא קניתי את זה, אפשר אצל הגוי, אבל נשאיר את זה ממנו, זה כל הזמן שלא. אני עומד לפיקדון. הכל מדי יגדה. אז הוא בהשאלה. אז זה לא זה של הגוי. תמיד יש פתרון לשאיר הגוי. לכן, יש פתרונות. זה לגבי, כל זה, יוצא מהסוגיה הזאת. כן? כן? כי האוכל אסור לאדם ליהנות מהעולם הזה בלי ברכה. כלומר, כל זמן שלא בירכת, הוא אסור. כמו שכתוב, גרא ברכות, אבל למדי עמוד ב'. השמיים שמיים השם, והרי זה נתן לבני אדם. נתן לסתירה, על ידי ברכה, אבל כל בן שאין ברכה אסור ליהנות, אז זה חפצה די איסורה. כן. אם זה לא כלי, אז איך בשבת פותחים בקבוקים? אם זה לא כלי, איך פותחים בקבוקים? זה החידוש של החזון איש. הוא חידוש, חידוש, חדש, חידוש ומחודש. שהפקק, של קופסת קונסרבים, נגיד, זה לא כלי. כי כלי זה אסור להכניס ולהוציא. ועכשיו קופסת הקונסרבים הסגורה היא לא כלי, היא אטומה. אתה פותח, אתה עושה כלי, עשית כלי. זה החידוש של החזון איש. אבל זה לא ככה. איך הכנסת את ה...
את הדג בקופסה, את הקונסה, הסרדינים. אז זה היה כלי, שמת בפנים. לקחת, עשית, יצרת קופסה סגורה בבית החרושת, הכנסת סרדינים, או שבבת אחת הברזל התקפל על הסרדינים, אז קודם זה היה קופסה. שמת סרדינים, עטמת את הדג, לכן זה כן היה כלי לפני כן. לכן זה חידוש, מה שהוא חידש. אותו דבר, הבקבוק, שהפקק מחובר לטבעת. וכשהפקק מחובר לטבעת, הוא לא פקק. אי אפשר לעשות כלום. אתה מנתק את הפקק מן הטבעת, עשית פקק. עשית כלי. אנא, הפקק תמיד היה פקק. אל הפקק הזה, וזה, חיברו אותו עם טבעת כדי שלא יברר. מדי שאם היה פקק, איך פקקת? מה, אז לקחת פלסטי ועשית פלוץ'? לא. לכן זה חידוש מה שהוא אמר. לא חייבים לעשות חור וכולו. ככה הוא פוסק, אבל לא חייבים. חושב בספר שמרת שבת, כלכתה הוא פוסק שחייבים לעשות חור בצד השני ובצד הזה, הכל המיץ של הזה מטפטף לך וכן הלאה. אבל של הדג, הרב יוסף הוא מביא הרבה הוכחות של הצד. זה סותר פה. למה זה סותר? אני לא עשיתי את הכלי, הכלי כבר היה, צריך להתביל אותו. איזה כלי לא היה? הסרדינים. יהודי עשה את הכלי? איזה היה כלי? לא, לפי החזון איש. אתה מקשה לפי החזון איש, שגם קודם, זה, לפי הרב יוסף, שקודם זה לא היה כלי. קודם זה היה כלי. ו? קודם זה היה כלי. אבל יש כמה תנאים להיות כלי. הדיון שם כלי לא כלי, מבחינת התצורה שלו. פה אנחנו מדברים מבחינת התצורה, אנחנו מדברים מצד להכניס ולהוציא והשימוש, זה מצד אחר. טוב, עד כאן סיפורי בבא מציעא.